התעוררתי מאוחר. אמא, תוכלי לאסוף אותי מגס אחרי הלימודים? בטח מותק, תכתוב לי פתק ותדביק אותו על המקרר. סגור. לינקולן, לאסוף מגס. השארתי פתק על המקרר! רואה? שמתי אותו ממש... אה? לאן הוא נעלם? אני כל כך מצטערת, מותק. היית צריך להתקשר אליי. התקשרתי, השארתי לך הודעה. יש לך 900 הודעות חדשות. כנראה שהוא נשאר על מצב שקט כבר תקופה. מעכשיו והלאה אני מבטיחה לא לפספס אף פתק שתשאיר לי. אוקיי, בטוח שיש דרך יותר טובה. אז שוב מדבר על עצמך, אני מבינה. פתרונות מודרניים לבעיות של גיל. עדיין עובדת על זה. פתרונות מודרניים, אה? ליס, חכי לי גם. שלומות, משפחה, אתם בטח תוהים למה קראנו לכם מכאן. תגידו, מי כאן נפל קורבן לשיטת הפתקים של אמא? לאן אתה חותר, לינקולן? אל תדאגי, יש לנו פתרון. קבלו את ענן הרעשני. זאת אפליקציה משפחתית ששוכננה לארגן הסעות עם אמא. צריך רק לפתוח בקשה לטרמפ. בעזרת טכנולוגיה GPS ייווצר מסלול שיבוסס על זמן ומרחק. כבר הורדתי לכם את האפליקציה. וואו, זה עובד. לולה ביקשה טרמפ למכון היופי. נהדר. זה עומד להיות אדיר. תודה, לינקולן. אהם. זאת לא הייתה בדיקה, נכון? אל מכון היופי! התבקש לאסוף, לינקולן, חטיבת הביניים של רואל וודס. תודה לך, ענן הרעשני. לוסי, בית הקברות. לני, קניון. האיסוף הושלם. וואו, אני אוהבת את השיטה החדשה הזאת. מוכן! הערב יש לנו פטוצ'יני לינפרדו. מה? תנו לי לטום. מה קרה? בישלתי לפי המתכון. רואים? כתוב כאן. פטוצ'יני לינפרדו. להוסיף 3 קילו שום. רגע. אבא, זה 3 גרם? או, לאלף הזזלים. כנראה שאני לא מצליח לקרוא את המתכונים בגלל הכתמים, השמן וכל הדמעות הבצל האלה. אולי אתה צריך לנסות שיטה יותר טובה. וואו, זה נראה די מגניב. כן, הוספנו פיצ'ר חדש לענן הרעשנים. אפשר עכשיו להעלות מתכונים ואפילו לבקש מנות מסוימות בארוחה. תודה, ילדים. וואו, זה כבר עובד. לולה ביקשה גבינה מותכת על לחם בלי גלוטן עם עגבניות אורגניות. נהדר. זאת לא הייתה בדיקה, נכון? אני אביא את הגבינה.